מחזיקה טופס טיולים. עוד 200 מטר והוא שלו. זוז! עד 200 את לי חסד ואת לי בית ואת שוכנת בליבי. את לי השקט, איתך זה שניים ואת יושבת בקרבי. אחריי! בכל השינויים אני נשאר איתך, בכל הניגונים, בכל הכיוונים אני נשאר שלך, כי את מה שהלב שלי בחר אחרי כל מה צהריים טובים, רונה נמצא? כן את מה שהלב שלי בחר ואל חיקך תמיד. חשבת שנשכח אותך, גולני? עד מתי? עד היום! אני יושב עכשיו קרוב אל השמיים, מנסה למצוא תשובות לשאלה. על הדרך גם חולץ את הנעליים, חיילים עכשיו עוזבים את המרכבה. כן, אני יושב שם חושב קצת עלייך להכאיב מעט ללב. את המשפט הבא את בטח מכירה, יום יומיים אני בא בחזרה. נגמר, נגמר, נגמר. ובדרך כשיצאנו אל הבית, אז עצרנו בפלאפל בפינה, ואנשים שם הסתכלו מחאו כפיים. הגיבורים שלנו אמרו באהבה, ואני עומד שם מסתתר, קצת גדול עליי להיות זה ששומר, ובין ביס לביס עולה בי מחשבה, לעזאזל כמה גיבורים יש במדינה. נגמר, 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 נגמר. ומאז אפשר למנות כמעט שנתיים, והיום אני עסוק בהשלמה. בעוד רגע כבר אשמע את הכפיים, ואז אצעק בכל כוחי מהבמה. ואם שומעים, אם מקשיבים, עוד אפשר למצוא כאב בין המילים, ומבטיח לא אכתוב על זה יותר, רק בפעם הבאה ששבר. נגמר, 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 נגמר. יש מדינה אחת על יד ירושלים, שם עדיין משתוללת מלחמה, כי אנשים שם מאבדים את העיניים,
לא מחכים לגיבורים באף פינה. נגמר, נגמר, נגמר. שלום, גולן נמצא? כן. חשבת שנשכח אותך, גולני? שלום. צהריים טובים, גולן נמצא? כן. שכחת שנשכח אותך, גולני.